country. Me no fine one what feel it up. Hey, did you see the light as they fell all around you? Did you hear the music? A serenade from the stars. Turn it up now. Wake up, wake up, wake up. Shines all around you.
I left my world in somebody's hands. I don't like to hurt much, but everyone gets weak. Someone to rely on. That's what I really need. Now here we stand with all that we're worth. I've been through the pain and been dragged through the dirt. Whatever they tell you, we're bigger than words. I've been where you're standing, I know how it hurts. Let this be a song now, and this be a day. If we stand together, then we'll be okay. Cause we're survivors, we're making a world. Expecting the best when they hope for the worst. Been through the pain and been dragged through the dirt. Whatever they tell you, we're bigger than words. I've been where you're standing, I know how it hurts. Let this be a song now, and this be a day. If we stand together, then we'll be okay. Cause we're survivors, we're making a world. Expecting the best when they hope for the של באר שבע השנה. יצחקי לוקח את הכדור, משאיר מאחור שלושה שחקנים. קלה נמצא שם, עוד הזדמנות אחת של נתניה, אולי להשיג משהו. אבל עכשיו גם בביתר ירושלים, גם במכבי חיפה, מאבד כאן את הכדור במדי באר שבע. באר שבע צריכה לפתח התקפה נוספת. מול דוד זאדה, שפונגין מצטרף, סוארס בא לסגור אותו. יד נהיית עם שחקן פחות באמצע. נימה לכהן, יש לו בעיטות חזקות. ניסה לפלס לעצמו דרך, לא הצליח. עוד כדור, ובוקולי. נבלם אצל סוארז, רמת גן תצא להתקפה. רמת גן מפעילה את הלחץ שלה, יש עבירה על סוארז. עושה בשכל רמת גן, סוארס עושה בשכל שהוא כבר לוחץ את איליה והוא מחפש את הכדור קרוב לשם. על הצהובים של מכבי תל אביב, שמחפשים את השוויון. שיפון מחפש את הכדור. צמח סוחה בו. רביץ'. יש לו את הקטע הזה, או כדור לא טוב של שי חדד.
ישראלביץ'. ציון צמח הוא זה שמונע מרמת גן את המתפרצת. הכדור הזה יישאר צהוב אחרי ההרחקה של סוארס. זה אומר משהו מבחינת הפועל רמת גן. אני חושב שהם יישארו באותו תבנית, בן לוז ייכנס למקום של קובי חסן. עוד חילוף ברמת גן, צ'קאנה שכבר מתחמם עד הקיץ. זה אומר שביתר מחפשת שלא יפריע לה, והיא גם לא תפריע למישהו אחר. ברוכיאן, משחק מצוין של סוארס. זה עבודה טובה שיכול גם לעזור לו בלכבושה. אני חושב שזה טעות, אלא אם כן מליקסון. כן, הנה הוא, משאיר את הכדור, בא לקבל אותו חזרה, ושטרית בסופו של דבר. אתה יודע, סוארס יוצא בזול. נראה לי שגם בוקרי יוצא בזול, כי הוא כבר על הרגליים. כדור קדימה למגרייב. יש כדור של אשדוד. ביטון. קדימה למגרייב. סוארס שנצמד למגרייב. לוקח אותו בצורה מושלמת עד לרגע זה, לא נותן לו. סוארז נשאר עם הכדור, מה לא מצא חן בעיניו? להתאקלם, והערב זהו משחקו החמישי בליגה בשורות הפועל באר שבע. שפונגין, סוארז, את הכדור הזה. זהו שפונגין, סוארז לפני מיוקה, שן. חיים בנון אל חלילה. הכדור הזה יהיה של באר שבע. ויליאם סוארז נאבק כאן עם ג'קו ערפאת. כדור בילאל מנסה להוריד לפחימה, בדש. עוד כדור של אוקוצ'ה. מיוקה מול סוארז. ייני. שפונגין. שריקי עומק למגרייב, יחד איתו גם סוארז. אין שריקה, יש את סוארז שיוצא קדימה. הוא למכה את התחתית. רק צריך לקחת בחשבון שבשני המשחקים שהם הפסידו בחוץ הורחקו להם שחקנים. כאן בטדי.